ברוכים הבאים, ערוץ טוב. אנחנו מזמינים אתכם לפודקאסט עם אליהו יוסיאן. זה שמחקו לו את הערך בוויקיפדיה, זה שהרבה מאוד אנשים אומרים, הוא הזוי, מוזר, קיצוני, מנסים להדיר אותו, אבל מדובר בחוקר מאוד רציני. איש שהיה שנים רבות ב-8200, זוכה פרס ביטחון ישראל, יודע היטב על מה הוא מדבר. כשהוא אומר לא סושי אלא חומוס, יש לזה הרבה מאוד משמעות מעבר למשפט שנשמע אולי הומוריסטי, כי ממש לא. אז אנחנו מזמינים אתכם לפודקאסט רציני, מעמיק, שאפשר ללמוד ממנו הרבה מאוד על המזרח התיכון, על איראן. צפייה, האזנה נעימה. נמצא איתנו אליהו יוסיאן, חוקר המזרח בכלל, איראן בפרט, איש ביטחון, זוכה בפרס הביטחון, שאיננו יודעים על שום מה. לפני כל דבר אחר, שלום לך אליהו, לפני כל דבר אחר, סרטון שאתה הבאת. בואו נצפה. אני הייתי המסרס של ההגנה. היה מקרה, שם הערבים אנסו בחורה, ואת החבר שלה הרגו. השי של ההגנה גילה מי אלו הערבים. אחד ברח לדמשק, אחד ברח לירדן, הם ראו שזה רציני, ואחד נתפס והיה יוצא כל פעם בערבות. ואז החליטו בפיקוד העליון של ההגנה שצריך לקהל וסרס אותו. והמשפט חוזר היה בפתח תקווה. ויום אחד בן גוריון אמר, היום זה היום המשפט, עוד פעם מתאחד, תחתקו אותו ותסרסו אותו. הפרוגרמה מיוחדת, הם ביצעו את כל הדברים שעכשיו זה נשמע סדיסטי. אבל זה היה לשמור על בנות ישראל, על בני ישראל. אתה מצטער על מה שעושים? מה? אתה יש חרטה? אתה מצטער? שמה? חס וחלילה, הייתי עושה את זה עוד פעם. הערבי שאונס בחורה יהודייה, הערבי שאונס ילדה בת 9 יהודייה, אז אני מצטער. אליהו יוסיאן, בלי שאלות, אתה הבאת את הסרטון, דבר על זה, מה ראינו כאן? מה היה שם? אחד, בוא נגיד ככה, בימים האלה זה מתיישר יותר טוב, אני לא מאמין בשלום. אליהו היה יקר. אני מגיע לזה. דבר איתי על מה שהיה. בוא נתחיל, אחר כך תגיד מה שאתה רוצה. זה קשור ספר לי לזה. קודם מה היה שם. זה קשור לזה. יש פה סרטון לבן גוריון, באופן חוקי. תחת פיקוח שלו, תחת פיקוד שלו, הייתה יחידת סירוס. הוא הביא רופאים, לימד את יחידת סירוס איך לסרס במובן הרפואי. זה עובדתי. וזה מה שהאיש הזה מספר. מה שמו אגב? לא יודע, לא רשום בחלק. בסדר? עכשיו, האיש מדבר על בחורה שנאנסה, ולאורך הסרטון אומר שכל פעם היו משחררים אותה. והפעם שאנחנו הבנו, גילינו משלושתם שהשתתפו במעשה הזה, 2 מהם ברחו מהארץ, וזה נקרא כוח ההרתעה. זאת אומרת, 3 הערבים האלה, עד כדי כך היו מפחדים מאותם מייצאי מדינת ישראל, בן גוריון, ש2 מהם ברחו. אני מפנה את כולם למקרה האונס האחרון שלפני כמה חודשים, שבחורה יהודייה בירושלים נאנסה בשירותים על ידי ערבי מוסלמי. השופט שלו היה שופט ערבי, מוסלמי, שרשם בהכרעה שלו, שמכיוון שהאונס לא היה תחת אלימות, האנס משוחרר הביתה, מעצר בית. עכשיו תשווה בין לשעבר לבין הווה. טוב, אני עדיין רוצה... אני מגיע לזה אחד אני רוצה להבין מה היה שם. ספר לי יותר על היחידה הזאת, בבקשה. יחידת נגיע סירוס. אחר כך למדינת ישראל. ועוד שאלה כבר אני תומד לך. הוא מספר על ההגנה, כלומר זה לפני שקמה המדינה, ואני לא בטוח שיש הפרש. אחרי שגם קמה המדינה הייתה היחידה בסדר, הזאת. תמשיך. וקמו תחת פקודה ישירה של בן גוריון, היו מקבלים מבן גוריון פקודות ישירות. הוא מסביר שבן גוריון התקשר אלינו, אמר 3 הם כאלה וכאלה, יום שני בבוקר בשעה כזה וכזה, בבית משפט בפתח תקווה יש לו בית משפט. ומכיוון שהם כל פעם יוצאים בזול ומשתחררים, לפני שיגיע לבית משפט,
תסרסו אותו. איך תפסו אותם? יש לך מושג? היה להם מודיעין, הם ידעו מי. לפני המשפט. נכון מאוד. עכשיו, אחד, בן גוריון עקף סמכות של בית משפט. 2, אותם שנים גם בדומה לשנים האלה, מערכת המשפט הייתה נבלה וטרפה. כי הוא אומר בסרטון, כל פעם היו משחררים את האנסים. בדיוק בדומה הנוכחי, לפני כמה חודשים, שהערבי מוסלמי בירושלים אנס בחורה יהודייה, והשופט הערבי המוסלמי רשם בגזר דין שלו, מכיוון שהאנס לא אנס באלימות, הוא במעצר בית, וכולם שתקו. זה היה, הרי זה לא, סתם מעניין אותי מה היה שם. אני עוד לא נכנס לעניין עצמו. זה היה בסופו של דבר עונשו של אותו אנס ערבי בירושלים? נכון. הוא לא נענש? סירסו אותו וזרקו אותו בכביש, לצד הכביש. אז. לא, אני מדבר על מה שהיה בירושלים שהעלית. לפני 4 חודשים, 5 חודשים, הוא שוחרר למעצר בית. נכון. וכבר היה משפט או לא היה? כבר לא עקבתי אחרי זה. אבל שוחרר למעצר בית על בסיס הכרעת דין של שופט ערבי מוסלמי, שרשם בהכרעת דין שלו, מכיוון שהאנס ללא אלימות, זאת הסיבה שלנו. ולא ערערו על זה לעליון? אתה לא יודע. הגישו לוועדת שופטים על הכרעת הדין שלו, ביקשו שיפטרו את השופט, אבל איפה אוזן קשבת? אותם שנים מערכת המשפט הייתה רקובה אידיאולוגי מיסוד, עד עצם היום הזה מערכת המשפט היא רקובה עד עצם היום הזה. ובן גוריון ידע את זה, והתקשר אליהם, אמר לפני שיגיע יום שני בבוקר 8 יש לו בית משפט, תתפסו אותו, תסרסו אותו. והוא מספר איך סירסו אותו. אז תבין את כוח ההרתעה של מפאיניק, אצלניק, פלמחניק, ששניים אחרים בכלל בורחים מהמדינה. כמה בתפיסת עוצמת ההרתעה הייתה גדולה. דבר שני, שאלה שדוגלים מכל מיני מחנות שדמוקרטיה הייתה ונאורות, בן גוריון בכבודו ובעצמו עקף את בית משפט, כי גם הוא לא האמין בבית משפט המתועב הזה. דבר שלישי, שואלים אותו עכשיו בגיל כזה, אני לא יודע אם הוא עוד חי או לא, שיהיה בריא אם כן, ונשמתו בגן עדן אם לא, שואלים אותו האם אתה מתחרט, הוא אומר חס וחלילה. היו בנות יהודיות, בנות ישראל. זה נקרא צדקת דרך, שלא מצטער על מה שעשו. בימינו של ליברליזם בא, ובדומה לכפר עזה, שמשתתף בצערם על מה שקרה, אבל זה אותו כפר עזה שלפני כמה שנים עשו יום זיכרון אלטרנטיבי לחללי צה"ל עם המשפחות העזתים. זה אותו מקום שהקימו את יום זיכרון האלטרנטיבי. עכשיו, מה הסיפור? העניין הוא הבעת או הזדהות כאב בין רוצחים לנרצחים. אתה בטוח שזה הזמן הנכון להזכיר את זה? כן. תן להם, הכאב שלהם כל כך לא, זה לא נורא. עניין של כאב, אני משתתף בצערם, אתה לא אבל תהיה. משתתף בצערם. רק שנייה, אליהו, אתה לא משתתף בצערם. תן לי לסיים. כי בדיוק ברגעי כאב, זה הזמן לדבר. אי אפשר להזדהות רגשית עם אויב. כי יום למחרת אתה צריך נשק ולהילחם מול האויב הזה. ברגע שיום לפני הזדהית רגשית וישבתם אחד ליד השני ובכיתם, רוצחים ונרצחים, אתה מטשטש את הגבולות של צדקת הדרך שלך. האיש היקר הזה, מה הוא אומר? חס וחלילה, הם היו בנות ישראל. זאת אומרת, צדקת הדרך הזה 50 שנה נשאר אצלו, והוא לא מצטער שסירס ערבי. הצדקת הדרך האבסולוטי, בלי להזדהות עם האויב. וליברליזם מטשטש את זה, שמביא סרגל ערכים, ואם מוחמד הוא בכיתה א' בעזה, הוא חף מפשע. אבל זאת הטעות, שהמוחמדים האלה בשמחת תורה נכנסו בגיל 30. לפני 20 שנה המוחמדים האלה היו בכיתה א'. אתם ריחמתם על אותו כיתה א' שהמוחמדים האלה עכשיו נכנסו. אליהו, אני אגיד לך. טוב, עוד לא סיימת? בבקשה, סיים.
שלך. תודה רבה לך. אני הייתי ביום שישי בלוויה של אחד מנרצחי כפר עזה. אבא שלו איש ענק, מענקי ישראל. היה ראש מועצה, היה ראש הכפר, קיבוץ, היה ראש המועצה האזורית, הוא פיתח, לא חשוב, שי חרמש, איש גדול, בנו נרצח שם. היו שם כ3,000 איש, ורב אחד מבני ברק שהגיע, הרב סלומון, אנחנו ראינו אותו כאן, 3,000 איש בכו בכאב נורא. בכו. לא התאפקתי, בכיתי. אני חושב שלהזכיר לאנשים... אני לא מזכיר לאנשים. תן לי רגע. אני יודע לאן אתה רוצה להיכנס. נהדר שאתה יודע, נכון שאתה אוהב... מפציץ אותי בפצצת אטום. נכון שאתה אוהב לסיים את דבריך? תאמין לי שגם אני. והדברים קשים לי מאוד מאוד, כי אנחנו ננהל פה ויכוחים, אנחנו בתוך הקטסטרופה, בתוך היגון של כולנו, ואתה רגיש מאוד ליגון הזה, אני יודע את זה, אתה מדבר בכאב ליבך, ולא באיזה עמדות סתם ככה. בכל זאת, אני סבור שלהזכיר לאנשי כפר עזה, זה הכפר שהם ובארי הכי נרצחו ונדבחו והתעללו בהם, דברים איומים ונוראים. אני חושב שאפשר את החשבון הזה, או להגיד להם, בואו תפסיקו את המסקנות גם בעוד שנה או חצי שנה, ולא היום, כשהכל שבור ומרוסק וכל כך כואב. גם דברים מסוג זה שאתה מלא מולם, אני מדבר עליו, יש זמן לומר אותו. זה מה שרציתי להגיד לך. שלך. אתה רוצה לעבור נושא? אני אומר על... אני זה רוצה... לא חשבון איתם. אני עם טרמינולוגיה שלך לא מסכים, כי זה לא חשבון. אלא לקלף את תפיסת העולם הארור הזה שקוראים לו ליברליזם, ברגע של כאב, ברגעים האלה. למה עכשיו? אני ראיתי את האמא בת כמעט 90, שבועה ומוסקת. טוב, אני עוד רוצה קצת לחטט בנושא הקודם. יש שני רכיבים ברעיון שאתה מעלה. כי בעצם אתה בא ואתה אומר שמן הראוי לחשוב על זה גם בתור פרקסיס היום, נכון? עכשיו אני רוצה להגיע לזה. באים ומדברים על זה, איפה מודיעין מקדים? איפה? מודיעין מקדים של ימינו. מקדים. לא הבנתי. איראן היא 1,650,000 קילומטר מרובע גודלה. יש לה 70 קבוצות אתניות שונות ומשונות. זאת אומרת, מבחינת גודל עצום, לשלוט על דבר כזה זה קשה. וגם המון מתחים פנימיים. זה לא רק אנחנו ספרדים, אשכנזים, חילונים, דתיים, חרדים. זה, להם גם יש אינסוף בעיות. גבולותיה מאוימות, דרום ערבים סונים, ופקיסטן סלפי אטום, ואחוון אל-מוסלמין טורקית, ו8 שנים מלחמת איראן עיראק וכו'. אממה, מעט מאוד אתם שומעים פיגועים. או עד עצם היום הזה, בקניונים שלהם, אפילו אין בדיקה גופנית. אין בדיקה? אין כלום. האם הכל זה מודיעין מקדים? הם חיים ונושמים על מודיעין מקדים? לא. אז? הם כל כך אכזריים. שכולם נזהרים? נכון. ואת זה מפאיניקים ופלמחניקים ואצלניקים, זכרום לברכה, הבינו. באכזריות יש היגיון. 1, מודיעין מקדים, אני מונע כמה שיותר. 2, אם מתפספס לי, אתה מוחמד, תדע דיר בלק, אתה והשכונה שלך, והילדים שלך ודודים שלך ובני דודים שלך. ולהם יש את האכזריות שיש בו המון היגיון. ומפאיניקים, אצלניקים, פלמחניקים, זכרם לברכה, היה להם את התפיסה הזאת. אבל היום, ההרתעה הזאת אין. ולכן השכנים, עזתים לענייננו וחזבאללה, יודעים שאפשר להתעסק איתנו. אוקיי. עכשיו אני עוד 2 משפטים. ופה התנגשות תרבותית עם לקסיקון הערכים הישראלים, שקוראים לו ליברליזם, כבוד האדם שדיברנו, חירותו, חופש, מוסר. בתוך הלקסיקון הזה, אתה לא יכול להנגיש את האכזריות לאויב. בתוך זה שנכון, לקחת מחבל, שללת את חירותו. אבל מה עם כבוד האדם? תן לו VIP, ארוחת בוקר, צהריים, ערב, לימודים מלאים, תנאי VIP, טלפונים למשפחה, פעם בחודש לראות את האישה. לא הולך עם האכזריות.
עוד 2 משפטים. אתה תופס מחבל, אותו דבר. ולכן בתוך סרגל הערכים של ליברליזם, שיש כבוד האדם, חירותו ומוסר, אתה לא יכול להיות אכזר. טוב. אני אגיד לך 2 דברים ובוא נסגור את הנושא הזה. אחד, אני אחרי הרבה שיחות עם טל ברקאי, מנהל הערוץ, אני רוצה לייצג את הערוץ. ואני מייצג את הערוץ בדברים שאני עומד מאחוריהם. גם יכול לייצג דברים שאני לא עומד מאחוריהם, אבל זה לא חשוב. אנחנו באמת סבורים, אני יכול לדבר בשם הערוץ, אם כן, אנחנו סבורים שהגיעה העת גם להכרעה צבאית של ממש, אני מניח שאתה מסכים מהמילים הללו, וגם אנחנו בשלב של נקמה. ואתה תופתע מאיפה אני כליברל מביא את האמירה, אנחנו בעמידה ובפוזיציה שכן, צריכה להיות נקמה. ואין לי, תן לי רגע לגמור, זה לא יפה. ובתוך השני רכיבים הללו, אני בוחן את עצמי. אין לי שום בעיה כליברל, גם אם הנקמה האכזרית תשמע את דבריי, דווקא ההתבוננות העמוקה שלך, בתוך הסט הזה של ערכים ליברליים, אתה אומר, לא, אני לא יכול את הערכים הליברליים, אני יכול את הערכים הליברליים, ולעמוד בשלמות אחרי אותם דברים, אני לא קורא לזה ערכים, דברים נצרכים, שנקראים נקמה וניצחון והכרעה בוודאי. נדמה לי שפה יש איזו נקודת מפגש. נשארת רק שאלה אחת שעליה אני לא רוצה לענות. אני רוצה לענות, להגיב נכון, אתה תגיד, נשארת רק שאלה אחת. האם זה העיתוי, אני לא מדבר על לעשות, האם זה העיתוי להעלות את זה. אבל מי שיודע, ורובנו יודעים יותר או פחות, כמה אכזריות התגלתה שמה, אין לי הכבוד בנקמה של אכזריות, שתדע לך. משפט אחרון אתה. 3. אומרים לי שנגמר הזמן, לא. משפט, תאמר, סכם. לא, אליהו, אתה ספורט ומשחקים. הכרעה צבאית אי אפשר. למה? כי חמאס לא שולט על עזה, אלא עזתים חושבים חמאס. עזתים הלכו לקלפי באופן דמוקרט, בחרו בחמאס. 1. 2. על בסיס כל הנתונים היום, עדיין לחמאס יש רוב. מכון מחקר שלי עשה סקר מסודר, יש להם נתונים. גם אתה עשית? מכון שלכם עשה? המכון שלנו. ולא רק שקקי או איך שקוראים לו, נכון? נכון מאוד. יופי, חשוב מאוד לשמוע את זה. יש 65% מהעזתים. בעזה. וביהודה ושומרון זה הרבה יותר, נכון? ביהודה ושומרון הרבה יותר, ולכן 20 שנה דוחים את הבחירות ביהודה ושומרון. לכן הכרעה צבאית אין. חלק הראשון. חלק השני, על אכזריות, הבן אדם עם סרגל של מוסר, שרמטכ"ל נואם לפני יום, עדיין אומר, אנחנו דוגלים במוסר ואנחנו רוצים, תוך לילה אי אפשר להיות אכזר. טוב. אין לי מה לומר לסיכום. אני יודע. דברים קשים ועצובים כך או כך או אחרת, והם... אבל אנחנו ידענו שיש אנשים כאלה בצד השני. עד לפני שבוע, אם היינו אומרים את זה, אף אחד לא היה מאמין. אנחנו היינו גזענים, פשיסטים, פרימיטיביים, משיחיסטים וכדומה. אליהו יוסיאן, תודה רבה לך. שמע, אני רוצה ללמוד דרכך ולהתבונן דרכך בפוקר העולמי המתרחש כרגע. אנחנו שקועים בזוועה שלנו ובמה שנחשפנו אליו, המכות והרוע, האכזריות. אבל יש כאן בעצם פוקר עולמי שאיראן משחקת וגם האחרים. בואו נתחיל עם הפוקר מנקודת מבט איראנית ונזכור את כולם. נגיע בסוף לחות'ים בתימן. ברמת העיקרון לדעתי, אם ישראל הולכת על תהליך של למוטט את חמאס, שבתוכנית הקודמת אמרתי, אני לא מאמין בכלל ליעד הזה, לא ניתן להשיגו, היא לא תתערב. פעם ראשונה בגלל שהם ערים, והעזתים הם ערבים שמים, פעם שנייה בגלל שהם שיעים. אתה צריך להדגיש את המילה הזו. מה אמרת? הם עזתים ערבים, ואיראנים הם ערים. ערים. כן. כמו הגרמנים שרצו להיות ערים. אמת. אז רואים עליונות, מי הולך למות בשביל העזתי הזה? פעם שנייה בגלל שהם שיעים. אלה סונים. והם סונים. העזתים. ופעם שלישית כי הם לא שווים. בשביל איראני ערבי הוא כוס חד פעמי. מתלכלך מביאים כוס אחר. ממש כך. ממש כך. מי שמכיר את השירים שלהם, קלאסיקה שלהם ושירה שלהם לפני 2000 שנה עד עצם היום הזה, ערבי הוא לא סוג ב' אפילו יותר. אני רוצה לחדד את זה. אמרת דבר מדהים.
אתה אומר שבשירה שלהם, כולל בשירה בת זמננו, לא רק זו העתיקה, ערבי הוא סוג ג' ד' וכולי, נכון. ויהודי, זה מיעוטים דתיים אחרים, אבל העניין הוא שבתפיסת עולם האיראני רואה עליונות. ולכן אתה לא שמעת 44 שנה אף פעם איראני מתפוצץ באוטובוס. יש מספיק ערבים שמתפוצצים, הם האדונים שמנהלים. אז אני לא חושב בכלל תפיסה תרבותית שאיראנים ייכנסו לטובת עזתים. זה חלק הראשון. מה הסיפור? חלק השני, אם ישראל הולכת על תהליך של לקפל את חזבאללה, נניח. אז איראנים הצהירו, אם רוצים ללכת ולקפל את חזבאללה, אנחנו נכנסים לתמונה. כי עכשיו, זה הזרוע הארוכה שלהם. אחד, אבל גם אלה בדרום, החמאס אבל גם זרוע חזבאללה הם שלהם. שיעים, והם לא יכולים להפקיר אותם תפיסת עולם. זה דבר ראשון. ודבר שני, חזבאללה הם הרבה יותר חזקים מאשר חמאס. אז לא רוצים את הזרוע הרציני לאבד, את יד ימינם. אז משתלב אחד עם השני. עכשיו, אם איראנים, אם ישראל הולכת לקפל את חזבאללה, ואיראנים אמיתי מוכנים להיכנס לזירה, למערכה, אז האמריקאים אמרו מה? גם אנחנו ניכנס. אם איראן תתערב, גם אנחנו נתערב. עכשיו, אם האמריקאים יתערבו, אז מי מאחוריו יתערב? סין רוסיה. ורוסיה. אז וגם סין בעסק. נכון, הביאו לא מזמן, היום בבוקר או אתמול בלילה, התחילו להביא ספינות לאזור. מי? הסינים? נכון. לא קלטתי את זה. אז- וואלה, כן. הסינים הכניסו ספינות לים הפרסי או לים האדום? לים האדום, אם אני לא טועה. הסינים הביאו ספינות לים האדום? אם אני לא טועה, זה ים אדום, כן. כלומר, או בכיוון לים האדום. בסדר, זה התכוונתי. כלומר, אנחנו כזה מרחק ממשהו גדול. זה לא במקרה שביידן הגיע לקבינט מלחמה. הוא בא ואומר בשפה אחרת, אני משתתף בצערכם, ברור לי שזה כואב, אני מוכן לתמוך בכם, אבל בשביל כמה ערבים עזתים מלחמת עולם השלישית, וואלה לא שווה. אני רוצה להזכיר לך איך החלה מלחמת העולם הראשונה. דבר כזה קטן. היה חומר נפץ באוויר שהתפוצץ. זה בדיוק אותו סיפור. זה בדיוק. אתה חושב שהיום יש חומר נפץ כזה גדול שעומד להתפוצץ? כן. ולכן יש דיוני קבינט, ולכן ביידן הגיע לפה וישב בקבינט מלחמה. זה לא פשוט מלחמת עולם שלישית. לא, אני כרגע קורא לזה מלחמה עולמית ולא מלחמת עולם שלישית. אתה מבין את ההבדל? כן, כן. או איזה הבדל כלשהו. לא כלשהו, יש הבדל עצום, אבל כן, וזה הפוקר העולמי. עכשיו, בתוך הפוקר הזה, ישראל, מה היא רוצה לעשות? זה אירוע רציני. וזה לא במקרה שביבי התנגד לתקוף את חזבאללה. כי רואים את עצמם במסדרון חלקלק עולמי, שלך תדע איך יוצאים ממנו. החלק הראשון שלו הוא לדעתי בר ביצוע. מה זאת אומרת החלק? למוטט את חמאס. לא לדעתי, כהחלטה של קבינט. בהקלטה קודמת אמרת לי שאתה לא רואה כל... אני לא מאמין שאפשר למוטט את חמאס, אבל נניח שאליהו יוסיאן טועה, ונניח שקבינט המלחמה בדק את הכל, אני לא מאמין, שוב, אבל נניח, אבל על חמאס ועזה לא תהיה מלחמת עולם. אז חלק הראשון אפשר ללכת על כל הקופה. חלק השני זה הפוקר והמסדרון החלקלק. וואו. תנסה להסביר לי בתוך זה את התפקידים ששתי המעצמות, אחת מעצמה דרדלה ואחת מעצמה סין ורוסיה. נעזוב כרגע את איראן. מה המשחק שלהם, מה האינטרס שלהם, כל אחת לחוד וביחד, בהצתת הנעת מלחמה כזאת? זה לא הנעת מלחמה. רוסיה רוכשת את כל הכטב"מים שלה מול אוקראינה מאיראן. נו. עכשיו, היא לא תשב בחיבוק ידיים שארצות הברית תיכנס למלחמה מול איראן. הוא בא ואומר, רגע, איראן בת ברית שלי, המשטר האיראני בת ברית שלי, אני לא מפקיר אותו. זה חלק הראשון. חלק השני, סין, ומגיעים שוב פעם לתוכניות הקודמות שלנו, איראן היא מחוז לסין, לדריסת רגל סינית במזרח התיכון. כמעט גם הם נכנסו לסעודיה.
ועדיין הם מתחילים לרקוד בשטח הסעודי, אבל איראן זה מגרש ביתי של סין. רק צ'ק ראשון פתוח, יש להם 20 שנה או 25 שנה חוזה כלכלי צבאי עם המשטר האיראני. לשבת בחיבוק ידיים שהאמריקאים יסגרו את הבסטה של המשטר או יילחמו בהם. כלומר, אם תהיה פעולה נגד איראן, בכל מקרה אתה צופה בסבירות גבוהה שהסינים יתערבו? או רוסיה. כן. אתה מודע לזה שסין נמנעה מלהיכנס למלחמה כמה שנים? נדמה לי מאז מלחמת העולם השנייה, נכון? מאז הכישלון שלהם במלחמת העולם השנייה. עכשיו גם לא תיכנס יכול להיות למלחמה באופן פייס טו פייס. אבל היא תחמש את האיראנים, את המשטר האיראני עד השיניים בכל מגוון המלכים ויכולות שאין להם. אני תכף אשאל אותך מה אנחנו צריכים לעשות, אבל בואו נעבור לחות'ים. כלומר, אותה קבוצה שיעית, נכון? כן. החות'ים. קודם כל תגיד מה זה החות'ים האלה, שכל הזמן מדברים עליהם. שיעים מה ההבדל בינם לבין השיעים באיראן? סוגים שונים, להבדיל, בדומה ליהודי ספרדי, ליהודי אשכנזי, להבדיל. היהודי אותו יהודי, הסוג היהודי הוא שונה. עכשיו, שיעים בתימן, אחד הם ערבים, אז שוב פעם שווה להם להתאבד. שיעים באיראן הם שיעים ארים. זה מבחינת גזע. צריך לומר לכל אלה שלא זוכרים בדיוק, שהארים זה מין שבט קדום מאוד, נכון? שהיה במחוזות הודו וכך הלאה. נכון מאוד. אוקיי. זה חלק הראשון. חלק השני, חוסים הם שיעים, אבל מזן אחר, תפיסת עולם אחרת, שיעה אחר, ושיעים באיראן קוראים להם שיעה אסנה עשריה. שיעה בתימן, החוסים קוראים להם שיעה זיידיה. זה סוגים שונים של שיעה, לא נכנס לזה. והחוט המקשר ביניהם, חוץ מהחוט האינטרסי, הצבאי וכולי, זה החוט הדתי. נכון. אתה כל הזמן מוליך את הקו הזה. כן, כי קיים. שהדת היא שבסוף מעצבת את המציאות שלה. זה בדיוק הבעיה במדינת ישראל, שכל הערכות במדינת ישראל אמרו יש כוח הרתעה מול עזה. אבל לא יודעים תפיסת העולם התיאולוגי שעזתי שמאמין באי זכות קיומי, בשבילו לתת לו עוד 5 קילומטר זכות ים לדייג, לא מרצה אותו. לתת לו כסף קטרי לא מרצה אותו. אתה לא מרצה אותו, אתה מחזק אותו להיות אויב יותר חזק. כי תפיסת עולם שלו מתנגד לזכות קיומך. זה אידיאולוגיה. ועכשיו הנאורים, ישראלים... אני חושב שפה יש בלבול במושגים, אני רוצה לדייק אותך. כן. ישנו ציר, תיאולוגיה, אידיאולוגיה. אמת. וזה לא אותו ציר. אנחנו מדברים על העזתים שזו התיאולוגיה שלהם. נכון. עכשיו זה משהו אחר מה שסתם אידיאולוגיה. האידיאולוגיה במידה מסוימת גם החליפה את התיאולוגיה, אתה יודע את זה. מי שקורא, וזה בעיה של בתי ספר במדינת ישראל, שצריכים ללמד את התלמידים מה זה אמנת חמאס, מה זה אמנת פתח, מה ההבדל בין שתי אמנות האלה, לנתח אותם. החייל שנכנס לצהל בגיל 18, הוא צריך לדעת את אלה. איך פתאום אמרת את החוט המקשר בין חוסים לאיראנים, שוב פעם זה אידיאולוגיה. צריך ללמד אותם, את התלמיד במשרד החינוך במדינת ישראל, איפה החוטים עוברים. שהם ילמדו את מפת המזרח תיכוני הזה, שהכל מבוסס על דת ולאום. ואם ילמדו, החוקר שיושב וחוקר, לא ירשום בהערכת מצב הכוח ההרתעה קיימת. כי אי אפשר לקנות אותם עם מרחב דייג, ואי אפשר לקנות אותם עם כסף קטרי. כמו שאי אפשר לקנות את אליהו יוסיאן שלמד 3 שנים הנדסה אזרחית, עזב את הכל, הגיע לפה. בן אדם שיושב על תיאולוגיה, אי אפשר לקנות אותו. אני רוצה בתוך הפוקר העולמי הזה, המאיים כל כך, לשאול אותך, מה עלינו לעשות בסיטואציה הזאת? למה אתה מחייך? כי אנחנו דיברנו אין סוף. אז מה? מי שלא ראה את התוכניות הקודמות שלנו רוצה לשמוע אותך עכשיו. אני לא אומר אנחנו, אני אומר אתם. כי פה זה איראני. אתם הישראלים. אתה איראני פה? כן.
לגמרי. אתה איראני שיעי פה? כן. בתפיסת עולם, כן. אני מפאיניק, אני אצלניק. מפאי ושיעה זה אותו הדבר? כן, בתפיסת עולם שלהם, שיש להם בכלל מונח של ניצחון. נכון. מונח של מה זה להביס, מה זה להפוך אויב לאפר ואפר. אני מהמחנה הזה. תשאל נוער ישראלי, מה ההגדרה שלך מלהביס אויב? יש לו הגדרה? מה המשמעות לנצח אויב? יש לו הגדרה? בכלל אין בלקסיקון. אתמול הייתי בכאן 11, בתוכנית של איילה חסון, והיה איזה איש בכיר משב"כ גם שם, ואומר, אני נכנס לכיתה של ילד שלי, תולים שם שלום, שלום, שלום. כי אתם נכנסתם ללופ של לקדש שלום. אני בלופ, אמרתי גם שם, בלופ של לקדש ניצחון. אנחנו ניצחנו את ירדן ומצרים שיש לנו שלום. בלי ניצחון, לא שלא היה לנו שלום, היו משמידים אותנו. הסכמי אברהם זה הסכם מול אלה שתופסים מאיתנו אנשים שיודעים לנצח. את מי? את המשטר האיראני, שהם לא יכולים לנצח. הם חתמו איתנו הסכם שלום, כי רואים אותנו אנשים שיודעים לנצח. לכן ניצחון מביא שלום. בלי ניצחון, לא שאין שלום, אנחנו נושמד. וצריך ללמד את זה בבתי ספר. אוקיי. ומה עלינו לעשות עכשיו? מה היעד הגדול שמדינת ישראל צריכה לו? אנחנו צריכים להסתכל מזרח תיכוני ולהתנהג מזרח תיכוני. לילה הראשון היינו צריכים להוריד 50,000 עזתים, נקמת דם. שיום למחרת שאנחנו מתחילים לקבור את יקירינו, שם יתחילו לקבור את יקיריהם. זה נקרא להישאר ב-50-50. זה נקרא נקמת דם. קודם כל, דיוני קבינט אחר כך, בוא נעשה משא ומתן על הומניטרי אחר כך, להחזיר שבויים ונעדרים אחר כך, אבל צ'ק הראשון, נקמת דם. לילה הראשון, 4 גלים של מטוסים, 50,000 להוריד. זה שפה מזרח תיכונית. זה מה שבן גוריון רצה. זה נקרא שעת חסד במלחמה. בן גוריון ידע בסרטון, יום שני בבוקר, 8, הוא נכנס לבית משפט. הוא יודע, יש לו שעת חסד. 6 בבוקר עד 8. צריך לתפוס אותו לסרס. היה לנו שעת חסד. אותו לילה, 50,000 להוריד. למה בן גוריון ידע? כי הוא סובייטי. למה אני יודע? כי אני איראני. הישראלי צריך ללמוד את שפת מזרח התיכון. זה חלק הראשון. חלק השני בכלל, אסור להיכנס כניסה קרקעית. לאן אנחנו ממהרים? חודש להוריד מים, חשמל, גז, אוכל, מצור, מוחלט. תן להם לגמור הכל. הג'וקים האלה שקוראים להם שהידים יצאו מהמנהרות, הוא צריך לבוא לשתות משהו, נכון? ביום 29 השהידים, הג'וקים האלה שיוצאים ממנהרות בלי אוכל, בלי מים, יכולים לתפקד כמו לוחם? לא, אחר כך תכניס כוחות. החודש הזה מצור מוחלט. אלוהים גם לא נכנס לעזה. לא מים, לא חשמל, לא אוויר, לא שום דבר. והפצצות אוויריות מסיביות. תשטח. זה נקרא מלחמה דגם איראני וסובייטי. אבל מה? אי אפשר לעשות שום דבר, כי סרגל ערכים שלכם הוא שונה. אתם לא יכולים לסגור הומניטרי חודש את עזה, ואתם לא יכולים לשטח את עזה בתוך החודש הזה, עד שהשהיד הזה יצא מהמנהרה שלו. העיר 2 הערות. בחינת עמדה אישית, לא שהעמדה האישית שלי מי יודע מה חשובה. יום או יומיים אחרי האירועים הללו, אני כבר ראיתי את מה שהולך להיות במשא ומתן אודות השבויים, ואז עוד לא ידענו שיש כל כך הרבה שבויים, וילדים, ונשים, וכל המעשים הנוראים שהם עשו. אמרתי, מדינת ישראל צריכה להודיע לעזה, לא מים, לא חשמל, לא שום דבר, לא פה ליד השולחן הזה זה נאמר, עד שאנחנו נראה את אחרון השבויים אצלנו. אז תראה, בסופו של דבר המרחק הוא לא כל כך גדול ביני לבינך. גדול עצום, כי זה בניגוד להג. תן לי לגמור כדרכך שמבקש לגמור את המשפטים. אני רואה את זה כמרחק לא גדול, כי עצם הצעד של שימוש בצעד ההומניטרי בעיניי, למנוע מים, חשמל וכולי, מאלה שגנבו לנו וכולי, אני לא רואה בזה כל בעיה. אם תשאל אותי האם היה צריך להשתמש בזה גם בהמשך הדרך כחלק מהאקט הצבאי, התשובה היא כן.
אתה רואה אז אני את עצמך מפתיע מחויב אותך. להאג? עכשיו, אני אענה לך על השאלה הזו. האם אנחנו, לא אני אישית, האם אנחנו מחויבים להאג? עכשיו אני אענה לך משהו. אם היית אומר לי, היינו צריכים שמה לגרום שפך דם גדול, משמעותי, לא הייתי אומר שום דבר לא. לבוא ולשים תג מחיר של 50,000, לי כיהודי שסוחב אחריו את השואה על גבו ובתוך נשמתו, קשה מאוד עם המספר. לבוא ולהגיד, זה המספר, ויאללה, נלך לשמיד, להרוג ולאבד. אבל אוקיי, אז יש הבדל בינינו. אם הייתי אומר האכזריות 40, כבר הכרזתי קודם, צריכה להיות חלק מהשפה, ובעניין הזה אני תלמידך. אתה מורה. העניין הוא שברגע כאב, הישראלים נשארו מסכימים. לנו דקה ולא יותר מזה. סיים אתה את התוכנית. כן. העניין הוא ברגע כאב אתם מסכימים. אבל הילד שגדל על בסיס ערכים, מוסר, טוב לב, ברגע האמת הוא לא יכול להפוך להיות אכזר. אי אפשר ללכת לישון תוך לילה בגלל שקרא שבת שמחת תורה, אני מחר בבוקר, אכזר. אליהו יוסיאן גדל על ברכי הרפובליקה האסלאמית. חונכתי. זה פה. טוב, שאלה אחרונה, קצר מאוד, תשובה קצרה. אתה יכול להגיד לי, איך אנחנו, באמת קצר, איך אנחנו יכולים להתמודד מול איראן כשיש מעלינו איום סיני? חבל שאין לי זמן יותר לזה. אבל תשובה. במשפט אחד, אני חושב איראן היא איום במעגל שלישי, מבחינה מפה גיאופוליטית. קודם כל אנחנו צריכים לחתוך את הידיים, עזה, חמאס וחזבאללה. טוב, חיזבאללה ואיראן זה כבר אותו הדבר. אני מדבר על האיום הסיני. יש עלינו איום סיני היום? לא אמרת? לא. עלינו, על מדינת ישראל, כן? לא. כי אם אנחנו נתנכל לאיראן, הם יבואו מולנו. אז אסור להתנכל מול איראן, כי איראן גם לא רוצה להתנכל מולנו, כי איראן גם חושבת אם היא תתנכל מולנו, האמריקאים נכנסים לאירוע. אז זה, אני לא רואה איום. אני אשמח מאוד בימים הקרובים לשוב ולשוחח איתך. ויש לי רושם שיהיה לנו עוד הרבה שיחות. מאחל לכולנו ביטחון וניצחון. וימים טובים יותר. אמן. אליהו יוסיאן, תודה רבה לך. גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם. שלום ולהתראות.